תפסיקי לשחק עם האוכל. משובץ כוכבים, הירח מציץ מבין האבים, איזה יופי קסום מאיר על הכל, וכמה נעים לשיר שיר מזמור. הירח צוחק אליי ומבטיח סיפורים, והמון כוכבים תלויים כמו פנסים, ושביל החלב מתפתל בין אותם, ואני כל כולי נמשכת לשם. את יודעת על מה חושב פיל כשהוא מדבר עם פילה בבוקר? על מה? על הירח כמובן. אז אולי תגיד לי אתה על מה חושב הירח כשהוא רואה פיל ופילה מדברים? הוא בוודאי חושב איזה פילפולים. מגילת העולם העליון שלחה אביטל דיקר. רבתי עם אחותי הקטנה ואימא שלחה אותי לחדרי כדי לא לשמוע את קולות הריב. ישבתי וחשבתי. אילו חייתי בעולם העליון, ולו רק זמן קצר, הייתי בוודאי ילדה אחרת לגמרי. בעוד אני מהרהרת, שמעתי קול ילדותי. האם את באמת רוצה ללכת לעולם העליון? חשבתי שזאת אחותי הקטנה, ואמרתי, מספיק רבנו, לכי לך מכאן ואל תתחווי את הפך לעניינים לא לך. ראשית, אני מלאך. ולא מלאכית. ושנית, אני בפירוש תוכב את הפי לעניינים לא לי. ושתדעי שאצלנו בעולם העליון שומעים כל מה שמתרחש בעולם התחתון. שמענו את בקשתך ובאנו למלא אותה. לרגע נדהמתי. אם אינך אחותי, אז צא והראה את עצמך. טוב, בבקשה. ומה אני רואה? מלאך בהיר שיער עם כנפיים ארוכות, והוא לבוש סרבל כחול וכובע כחול. אבל אין לי כנפיים מובגדים. אין דבר, אין דבר, לזאת נדאג מיד. אבל את תוכל גם לתת לי כוח קסם לזמן שיהיה בעולם העליון? יש לך. ובכן, בואי, נצא מכאן. וכך עפנו שעות רבות, כך היה נדמה לי, עד שהגענו למין מותקן מוזר והתברר לי מפיו של בללוני, זה היה שמו של המלאך, שזהו שער הגהנום. ובכן, את תישארי כאן, ואני הולך לבקש רשות לעבור. כשרק התרחק המלאך, חלפה מין מחשבה מוזרה במוחי. ניסיתי לגרשה, אבל היא לא זזה. הלכתי צעד קדימה ונרתעתי. ושוב הלכתי שני צעדים ונרתעתי. ולבסוף לא יכולתי עוד, ורצתי לקראת הגהנום. אך נכנסתי וכבר רציתי לצאת, אולם השער נסגר. התיישבתי על אבן וחשבתי על מר גורלי. ופתאום הרגשתי דקירות. האם כבר התחילו העינויים? חשבתי. בהתחלה היו אלו דקירות מעטות וקלות, ואחר כך דקירות רבות וחזקות. לבסוף התרגזתי וקמתי לראות מי הדוקר. ומה אני רואה אם לא את המחט של אמי? רציתי לחבקה, אתם מבינים, ילדה בודדה בעולם העליון שמחה למצוא מישהו מוכר. אך לפתע התעצבתי, כי איך אוכל לדבר עם המחט והיא רק חפץ דומם? והמחט, כאילו קראה את מחשבותיי, פתחה ואמרה, אינך יודעת אביטל שבעולם העליון גם חפצים דוממים יכולים לדבר? וגם אם לא יכולים היו לדבר, הרי יש לך כוח קסמים.
הו, זה נכון, כמעט שכחתי. אז אם כך, אוכל לצאת מכאן מיד בעזרת קסמיי. בזה אל תהיי בטוחה כל כך. ובעוד המחת מדברת אליי, נקלענו שתינו למערה של שדים משתוללים, וזה היה באמת איום ונורא. לבסוף, אחרי תלאות רבות, הציל אותנו משם, בללוני כמובן. הוא הוביל אותנו הרחק משם, ובדרך היינו רעבים כל כך, שהלכנו למסעדת העננים. פתאום ראיתי מלאכים רבים זזים הצידה. גם בללוני מהר לסור הצידה, ונוצר שביל בשמיים. ביקשתי שיסביר, והוא אמר, הנה, בעוד רגע קט יעבור פה אלוהים. הייתה דממה. חיכינו וחיכינו עד שפקעה סבלנותי. איפה אלוהים? מדוע אינו עובר כאן? ולמה כולם עוד מחכים? הס, הנה הוא. אי אפשר לראותו, אך הוא רואה את אותנו, את כולנו, את כולנו. בללוני משך אותי שוב הצידה. ממש נבהלתי. ולפתע בתוך השקט הזה בקע קול. אביטל! אביטל, את ברוגז? ברוגז? מה פתאום? בגלל מריבה כזאת טיפשית שכבר שכחתי אותה. כדאי היה להיות ברוגז. Come on.
נוזל. שמי שירה, אני בת 12, ואני לומדת בבית ספר הנקסן בכיתה ז'. ומה שאני רוצה להיות כשאני הגדולה זה להיות דיילת. רואה? יש להם להיות לכולם שקיות הקעה. פה אני בודקת, זה פתחי חרום. במקרה של נחיתת חרום, לא כל האנשים יוכלו לצאת מהדלת. יש יותר מיני אנשים לצאת מהדלת, אז יש לנו פתחי חרום. אז פה אני בודקת שיש חוט הבטחה שמחזיק בחוט חרום. ושוב, אותה מנורה שבדקנו, מנורה שאנחנו יכולים להוציא אותה ולקחת אותה איתנו שמופעלת על ידי בטריה. אני רק בודקת שהיא פועלת, שלא יהיה לי מצב. אפשר ממש להוציא אותה מהמקום? אפשר ממש להוציא אותה מהמקום. היא מוצאה פה על ידי בורג ואני פשוט צריכה לסובב אותה ולמשוך אותה ואז אני יכולה לקחת אותה איתי. משהו שמאוד מאוד הייתי רוצה לעשות זה להצטרף לטיסה עם דיילת מנוסה ושהיא ממש תסביר לי את הכל. זאת אומרת שהיא ממש תדבר לה, לא כמו שאני סתם נוסעת. אבל ככה שממש היא תסביר לי את הכל, ומה היא עושה, ואיפה היא יושבת, ומה הארונות, ומה הכל, איך היא מסתדרת. תודה רבה, זה כרטיסי נחיתה. מברכים אתכם בטיסה הזו לסנטה קטרינה. הטיסה הראשונה שאני זוכרת היא, אני חושבת, טיסה שטסתי, אני יודעת, בגיל 4, משהו כזה. ונורא נהניתי מהיחס החמים של הדיילות, ומאוד אהבתי לראות את איך שהן נעות כאלה, והמדים שלהן, ושהן לא מתיישות, הן כל הזמן על הרגליים ועוזרות. הרגשת הריחוף, יש הרגשה שאתה לא נמצא על האדמה ואתה לא נמצא ממש בשמיים. אתה בתוך איזשהו כלי, וזה נורא מוזר להיות ככה בשמיים. להסתכל למטה, זה ממש מרגישים את זה, במיוחד שבשמיים ולא בשמיים. אחד היתרונות הנוספים לטיסה הוא ההזדמנות לבקר במקומות שלא כל בן אדם יכול להגיע אליהם, לראות אנשים מוזרים או בכלל סביבה שונה. לא, אף פעם לא יצא לנו ללון כאן. זה אנחנו נמצאים בבוקר, מחכים שם ליד המנחת לנוסעים עד שהם גורם את הטיול. כשהם חוזרים, אנחנו נטסים חזרה. שעות אחר הצהריים כבר חוזרים הביתה. ופה בכלל לא לבין. פעם גם אני. במטוס אני גם חושבת על המקומות שאני אגיע אליהם, אלא מה שמחכה לי במקום שעוד לא הייתי בו. שבועיים וחצי. ואיך מתקבלים לקורסים האלה? צריכים
לעקוב קודם כל אחרי העיתונות. הדרישה היא בעיתונות. כל פעם כותבים מודעות בעיתון שצריכים, כשיש צורך בדיאלוג, כי אין תאריכים קבועים של הקורסים. כל מה שיש צורך, אז הם עושים הודעה בעיתון, ואז הולכים ומגישים את הפרטים הדרושים, ודרוש הופעה ושפות, אנגלית ועברית לפחות, ולדעת להיות חביבים אל הקהל ולשרת אותם כמו שצריך. ויש לך עוד מדים חוץ מהתלבושת הזו? כן, יש לי מדי חורף גם, שהם שונים לגמרי, וגם מדי קיץ יש לי מכנסיים חוץ מהתלבושת. זה כל מה שהיה לי לשאול. גבירותיי ורבותיי, נחתנו בנמל התעופה בן גוריון. הנכם מתבקשים להישאר לשבת במקומותיכם עד לעצירתו המוחלטת של המטוס. תודה. תודה, מיכל. על הדבר, להתראות, מקווה שנהנת. להתראות. שלום. לילדי ריצ'רד שלום וברכה. לפעמים מספר לי אחי שאני מדבר וצוחק מתוך שינה. כמובן שקשה קצת להאמין, כי אפילו ברגע שאני מתעורר, אני לא זוכר כלום. איך אצלכם, ריצ'רצ'ים? אתם זוכרים חלומות או שוכחים אותם, כמוני? שלכם, החולם רק בלילות, יצחק אל מליח. לא זוכר כלום אני. לא, אני, למשל, כשלמדתי על סול סקטים לתוכנית הקודמת, אז באמצע הלילה חלמתי שאני נוסע על סקטים, ופתאום התחלקתי, כמו הרבה פעמים. אז התחלתי ומתוך רפלקס רציתי לאחוז במשהו, אז קפצתי והתעוררתי שאני מחזיק במיטה ככה, רואה את כולי. אני דווקא הייתי רוצה לדבר על המנהגים שלפני לילה-לילה. לי הייתה תקופה של אם לפני כל לילה הייתי מוכרחה להגיד חלומות נימים, חלומות פז, ואם לא הייתי אומרת את זה, החלומות שלי היו נוראים ומפחידים כאלו, שיום אחד אני זוכרת שאני לא אמרתי את זה ורציתי לנסות את מזלי, אני חלמתי שבא אליי איזה שד כזה גדול ותחן אותי במכונה, עזר לי, קצץ אותי, ואז אני תמיד אומרת את זה. לי לפעמים, הרבה פעמים, לרוב, קורה לי שאני חולם חלומות, חלומות בלהב ונורא מפחידים. למשל, קורה לי לפעמים שאני חולם חלום נורא רגיל אצלי, שאני יושב על חללית ואני טס לי ונהנה, ופתאום אני נתקע בתוך קיר, מתנפץ וחוזר משם יותר קטן עם חללית יותר קטנה. נוסע מתפוצץ בצד השני, חוזר ככה עד שזה נקודה קטנה מתפוצצת ואז לא רואים כלום ואני קופץ מבועל, כולי מזיע, נורא מפריד. אני תמיד מתכננת לי את החלום ואני רוצה לחלום על כל מיני דברים טובים ועל ממתקים ועל הרי האלפים. וכל הזמן שאני מתכננת אז יוצאים לי חלומות רעים. ואני חושבת שכדאי לתכנן חלומות רעים בשביל שיצאו חלומות טובים. ואם הם שערו. לי למשל קורה שאני חולם כמו שדורי חולם, שאני נגיד מטפס הרים, אני מטפס על הר גבוה גבוה, פתאום אני נופל ואני באותה תנוחה שאני נופל אני פתאום מתעורר ואני מרגיש כאילו כאב במקום שבחלום נפלתי. לי קרה משהו, לא בדיוק חלום, שלחתי באמצע הלילה, הלכתי כנראה לשירותים ואני רואה חליפה על הקולר, והייתי בטוח, משוכנע שזה גנב. ואני פחדתי, ואני רואה אותו, ואני רץ ישר וקופץ לתוך האמבטיה, מתחבא. מתחבא בתוך האמבטיה, ואני משתכל ואני רואה אותו, ואני מתכנן איך. אז לקחתי מגבת, שמתי לי את זה על העיניים, ככה בערך, ושאני לא רואה את זה, ורצתי, רצתי, רצתי, חזרתי למיטה, ושמתי בצ'ק בלי לראות אותו. פעם חלמתי איזה חלום שאני עומדת על גג אחד, והכלב שלי על גג אחר, והוא רוצה לקפוץ אליי, אז הוא קפץ ובדיוק נפל. רצתי הביתה ורציתי לצעוק אמא, אז צעקתי אמא ולא יוצא לי הכל, ככה. סבא שלי, כדי שלא לשכוח את החלומות, יש לו נייר ועיפרון ליד המיטה. כשהוא קם וזוכר את החלום, הוא כותב אותו כדי שבבוקר הוא יוכל לספר את זה. פעם אחת מחנה קיץ חלמתי חלום מאוד מאוד מוזר, שאני חולם שאני לא יכול להירדם.
לא יכול לרדם. קמתי בבוקר, אני רואה שישנתי. היית עייף? לא. לא היית עייף שקמת? אני חולמת לפעמים שאני קונה נגיד שוקולד מהמכולת, ובדיוק כשאני רוצה לנגוס אותה, אז אני קמה, מתעוררת. וכל הזמן אני אומרת, חבל שלא המשכתי את החלום, כאילו לטעום מהשוקולד. יש המון חלומות יפים, רק חבל שהם מתנפצים. לכל אחד מכם שישה בלונים ושרוולים תפורים. עליכם לפוצץ את הבלונים בכל דרך שהיא. בהצלחה! לא כל כך מהר! חושב שגם פיל חולם?
לא, מה פתאום? אני דווקא חושבת שכן. אז אני בטוח שלא. מאיפה אתה יודע? זה ידוע שמה שפילים עושים, הם עושים בלי סוף. אילו פיל היה חולם, הוא לא היה מתעורר. מה, אף פעם לא שמעת על פילוסוף? פיל? לא. סוף. פרוט. ינאי. נעמה. אביב. דורי. גילת. מרב.